אז שלום למעיין זיקרי, איזה כיף שאת נמצאת איתנו פה, והיום אנחנו מדברות על אנשים, בגדים ומוגבלות. אז מעיין, ספרי לנו קצת על עצמך, מי את, איפה את גרה, מה את עושה בחייך? היי, אני מעיין זיקרי, אני בת 20 מחולון. אני שחקנית טניס פראלימפית, שחקנית טניס על כיסא גלגלים. היום אני מדורגת ב-20 הראשונות בעולם בטניס כיסאות גלגלים. ואני קטועת רגל. נפצעתי לפני 10 שנים בהולנד, בתאונה בלונה פארק בהולנד. עליתי שם על מתקן, זה מתקן הבובים. כזה, זה כמו סירה גדולה שעולים עליו, נוסעים בנהר ואז יורדים. אבל שמה, כשיורדים מהמתקן, הוא מאט אבל לא עוצר לחלוטין, והיה צריך לקפוץ מהמתקן עם עזרה של עובדים. וכשעליתי על המתקן עם המשפחה שלי, התחיל לרדת גשם, ואף אחד לא היה שם לעזור לי לקפוץ מהמתקן בירידה. ירדתי, החלקתי, הוא המשיך לנסוע עליי וקטע את הרגל במקום. וואו, לא נעים. וואו, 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 כן, והקטיעה איפה היא, מעל הברך, מתחת לברך? מתחת לברך. באיזה רגל? רגל ימין. למזלי אני שמאלית, אז זה לא השפיע עליי כל כך בהרבה דברים. אוקיי, והיום את משחקת טניס פראלימפי. כן. מהמם. ספרי לי קצת, האם הנושא שיש לך מגבלה בעצם קטיעה ברגל, זה משפיע עלייך להצטרף, להשתתף בתחומים שונים ביום יום? איך את מסתדרת בטיסות? ביום יום שלי בחיים כשאני בארץ, חצי מהזמן, אני מסתובבת רוב הזמן עם פרוטזה. אני נמצאת איתי פרוטזה יפה כזאת צבעונית, שאני איתה רוב הזמן, אבל אני בדרך כלל תמיד נמצאת פה עם אוטו, עם דרך כאילו שיש לי אפשרות להתנועע, שאני לא הולכת איתה כל כך הרבה. בחול זה קצת שונה, כי בחול אין לי את האפשרות שיהיה לי אוטו, אז אני לוקחת איתי גם כיסא גלגלים. אני נוסעת עם כיסא גלגלים ועם הפרוטזה, וכשיש זמנים שאני ממש כל היום חייבת להיות על הרגליים, אז אני מעדיפה להיות עם הכיסא מאשר עם הפרוטזה. ואיך את מסתדרת ניידות? קרה שרצית להגיע לאיפשהו ולא יכולת בגלל שלא היה נגיש, או את רואה הבדלים בין פה לעולם בעניין הזה? יש ויש מדינות, יש מדינות שהנגישות שם מדהימה, שכאילו אפילו מדרגה כזאת קטנה אין, ותמיד יש מקום לעלות. למשל עכשיו שהיינו בהולנד, הנגישות שם הייתה, היינו ברוטרדם, היה שם מדהים, כאילו אין מקום שלא היה נגיש, אבל זה הולנד, הם גם מדינה מאוד ישרה. אבל ברוב המקרים אני תמיד נמצאת עם הפרוטזה ועם הרגל, או שאם אני לא עם הפרוטזה אני קופצת. זה היתרון שלי שאני כן יכולה להשתמש ברגל שלי. להרבה אנשים זה לא קורה, זה לא המצב, אבל יש לי מזל שאני כן יכולה לעשות את זה. אז אם את נתקלת באיזשהו משהו, אז את שמה רגע את הכיסא בצד ומקפצת, קפץ. ואז עוזרים לך כאילו עם הכיסא בעצם, להחזיר אותו, כן, להביא לך אותו. בדיוק. הבנתי. מעיין, אם אנחנו מדברות על הבגדים, אז איך את והבגדים? מה זה בגדים בשבילך? אני מאוד אוהבת בגדים, זה אחד האהבות הגדולות שלי. אני גם מאוד אוהבת צבעים, אני אוהבת קשקושים, אני אוהבת הכל. כאילו כמה שיותר מקושקש ויותר צבעוני, הסיכוי שאני אלבש אותו הוא יותר גדול. מאוד אוהבת את הסגנון של הרחוב. יש את הסטייל האסייתי, שהוא הסיני, הקוריאני, היפני, שאני מאוד עוקבת ואני מאוד אוהבת. ומה הוא מתאפיין? מה הוא שונה מסטייל אירופאי? אלה בגדים שאת לא תמצאי פה בארץ כל כך. זה יותר צבעוני, יותר מיוחד, אני אגיד, זה יותר מיוחד. ואני מאוד אוהבת את זה. גם רואים את זה בסגנון לבוש שלי מאוד כשאני משחקת טניס. את תראי אותי תמיד עם הבגדים הכי צבעוניים והכי מקושקשים והכי כאילו
הכי לא בייסיק. זה אני, בדיוק. לא אמורים ללבוש לבן בטניס? זהו, בכמה שנים האחרונות נכנסו חוקים שמרשים לנו כבר לא ללבוש לבן, שאני מאוד שמחה על זה, אני פחות אוהבת את הלבן הזה שהוא רק לבן, אני מעדיפה את הצבעוני, ואני חושבת שזה הרבה יותר יפה והרבה יותר מגוון ונותן אור לספורט, כאילו מאשר הלבן כל היום. זאת אומרת שהאלמנט של הצבע זה אלמנט שהוא גם מסווה וגם מאפשר לך להיות יותר חופשייה בתוך התנועה שלך בעצם? כן, זה גם נותן לי אפשרות לבטא את עצמי, כי אני בן אדם מאוד... אני יכולה להגיד שאני בן אדם אופטימי ואני בן אדם שמח עם שמחת חיים, וזה... כשאני לובשת אדום או ורוד או כתוב, זה פשוט עושה לי את היום לפעמים. זה מעניין כמה צבע משפיע בעצם על ההרגשה שלנו ועל התחושה שלנו ומה הוא מוציא מאיתנו בעצם. אנחנו יודעים שהצבע משפיע גם על מה שאנחנו לובשים, משפיע על המחשבות שלנו, על ההתנהגות שלנו, על הרגשות שלנו, אז צבע יש לו חלק מאוד חזק בזה, מעניין. אז יש לך יום כתום, זה יום טוב. כן. ספרי לנו אם יש לך איזה שהם אתגרים בלבוש עקב המגבלה. רוב הבעיות שלי עם בגדים זה נעליים גבוהות, שאני מאוד אוהבת נעליים גבוהות, אבל לא תמיד אני מצליחה להכניס אותם בפרוטזה. עכשיו הפרוטזה שיש לי זה כף רגל עם עמוד, אז הרבה יותר קל לי להתמודד, אבל פעם היה לי פרוטזה שהיא ממש בצורה של רגל, אבל לא היה לי אפשרות להזיז את הכף רגל, אז המון נעליים לא הצלחתי להכניס. זה לא היה גמיש? סליחה, בעצם הכף כן. רגל לא הייתה גמישה בפרוטזה? כן, אני יכולה להראות לך רגע שנייה, רגע שתפסיק פה. זה הרגע שלי. נעים להכיר. אז כאילו, היא ממש, כל זה היה כיסוי שנראה כמו רגל, אז פשוט לא הייתי יכולה להכניס את הנעליים ממש למעלה, כי כל זה היה תוקע אותי. עכשיו זה קצת יותר קל, כי יש לי רק עמוד, אבל פעם זה היה קטסטרופה. יש המון נעליים, בעיקר נעלי ספורט שהם עושים עכשיו המון, שהלשונית תפורה לצדדים. בדרך כלל כשאני שמה את הנעליים בפרוטזה, אני מוציאה את כל השרוכים, ואז מוציאה את הלשונית, שמה את הפרוטזה, ואז מחזירה את הכל. אבל בגלל שהלשונית תפורה לצדדים, אני לא יכולה להוציא את הלשונית, זה ממש מקשה עליי להכניס את הפרוטזה. יש מקרים שאם הנעל נמוכה, אני מצליחה עם כף להכניס את זה, אבל גם זה פשוט מלחמה. זה מלחמה עם הרגל. צריכה להיות נעל שכשאת מוציאה את השרוך היא נפתחת רחב, נכון? שתוכלי להכניס את הפרוטזה, שאני מזכירה שאין לה תנועה בעצם, לתוך הנעל, ותוכלי לסגור את זה בחזרה. כן, בדיוק. נכון. אוקיי, אז לתשומת ליבנו, לשונית יש לה משמעות, והיא צריכה להיות מאפשרת, מה שנקרא. כן. חלק נפרד כמעט מהנעל, זאת אומרת שיכול להתקפל, וכן, וזה לפעמים מה שטוב לאחד לא טוב לאחר, אבל זה מה שאת צריכה, ולא להפסיק לייצר נעליים כאלה. וגם בעיקר מכנסיים. אני חושבת שהשנתיים האחרונות היו התקופה הכי טובה שלי עם מכנסיים, שחזר הסטייל של המכנסיים הרחבות, שזה באמת, אני חושבת שזה הסטייל האהוב עליי ביותר בעולם, שזה הקל עליי ממש. כי בעצם, מה זה אפשר לך? מה זה מאפשר לך? מכנסיים צמודות אי אפשר להכניס מעל הברך. חייב להוריד את הנעל, לשים את המכנס, להחזיר את הנעל ולשים את המכנס. ואז זה אומר שאני גם לא יכולה להוריד את הפרוטזה מתי שבא לי. וגם זה לוקח איזה 5 דקות עד שאני מורידה את המכנס ושמה את המכנס. אז זה גם נורא גורם לי להיות עצלנית ולהחליף מכנסיים, כי זה פשוט לא נוח. אז כשהיה את המכנסיים הרחבים, היה לי את האפשרות מכניסה ומוציאה מלמעלה, מאיפה שהברך, וזה הרבה יותר מהר והרבה יותר פשוט. וגם אני יכולה להוריד את הפרוטזה מתי שבא לי, ואני לא חייבת להוריד את המכנס כל פעם.
שזה כאילו, זה מדהים, ולפעמים זה ממש, ממש חייב להוריד את הפרוטזה לפעמים. תחושה שלך, את אומרת, שאת מרגישה שאת צריכה להוריד אותה בעצם. כן, כן. כי יש לי תקופות שאני נמצאת יום שלם, גם אם אני לא הלכתי הרבה, אבל אני נמצאת יום שלם עם הפרוטזה, הרגל שלי פשוט מתחילה להתנפח בתוך הפרוטזה, ואז זה מתחיל לעצור לי את הדם. אז אני חייבת להוציא אותה. אז בעצם כשאת מתאמנת, מתחרה, את מתחרה עם טייץ. ולטייץ יש איזשהו רוכסן, היום כל הנושא של אופנה מכלילה שמדבר בעצם על אופנה שמיוצרת ככה שהיא לוקחת בחשבון גם אנשים עם מוגבלות, למשל יש המצאה של טייץ עם רוכסן לאורכו, ואז היית יכולה להוריד אולי את הפרוטזה מתי שאת רוצה, בלי להתעסק עם כל העניין הזה, כי מן הסתם את בעצם לא לובשת מכנס רחב כשאת מתחרה או משחקת טניס, ולהבנתי סיפרת לי מקודם שבעצם יש לך ספונסר, והמכנסיים שהספונסר נותן הן לא מותאמות. אז מה את עושה? כן, אני משחקת עם טייץ שהוא צמוד וארוך, כי עם המבנה של הכיסא הספורט שלי לא נוח לי לשחק עם מכנסיים קצרים. אז אני איכשהו מצאתי כמה דרכים, אבל הדרך הכי קלה שלי היא פשוט שאני משחקת טניס, אני פשוט עם כיסא ואני נמצאת עם הטייץ כל היום, ואני לא עם הפרוטזה. או שאני מבקשת פשוט מידות יותר גדולות, שאז יש לי אפשרות בחור הקטן של הכף רגל להעביר את הפרוטזה, אבל זה לא ייראה ממש יפה, כי בכל זאת זה גדול עליי. רגע, אני צריכה להבין. אז מה קורה עם הרגל הקצרה עם הטייץ? את מקפלת אותו? כן, אני קושרת אותה. את קושרת. מה את חושבת על זה בעצם, שבעצם את מייצגת, הולכת עם בגדים של חברה, שלא באמת מייצרת בגדים שחשבו עלייך כשייצרו אותם? וואלה, מצד אחד זה מבאס, אבל מצד שני אני גם סוג של בחרתי את זה, כשאני נמצאת איתה שיתוף פעולה. האם את רואה את עצמך כסוג של שגרירה? זאת אומרת, חשבת לפנות אליהם ולהגיד, תראו, זאת אני. חשבתם לעשות גם מכנסיים שיתאימו לאנשים שמתמודדים עם קטיעות? זה משהו שעלה לך בראש לפנות אליהם, לבקש? כי אני מוצאת שהדבר הכי בסיסי שאנחנו נושאים על הגוף שלנו 24/7 כמעט, שזה הבגדים. הרבה, אני מכלילה, אבל בכוונה מכלילה, הרבה אנשים עם מוגבלות לא מתעמתים עם הנושא הזה בעין, זאת אומרת לא מנסים אותו, יש כל כך הרבה דברים, אז מה עכשיו אני אתקטנן על אורך של רגל, או שאני אבקש רוכסן, ואני שואלת, האם נראה לך שזה כן מקום שאת יכולה להיכנס אליו ולהשפיע שם דווקא? אני האמת לא חשבתי על זה כל כך ביום יום שלי, כאילו, זה לא כל כך מפריע לי, אני כבר התרגלתי למשהו ואני פשוט עושה אותו. אבל יכול להיות, אם אני אגש אליהם, אני אסביר את זה, אולי הם יחשבו על זה, זה אופציה לעתיד, זה אופציה אפשרית ביותר. אתה יודע, דיברתי פה מקודם עם טל מעיין בארי, והיא דיברה על זה שכאנשים עם מוגבלות, היא מרגישה שהיא צריכה להיות צרכנית חכמה, ואיפה שלא נגיש, היא ממעטת להיות, היא פחות רוצה להיות, כדי שאותם מקבלי החלטות, בעלי עסקים, ירגישו בכיס. זאת אומרת שאם לא חושבים עליי כצרכנית, אז המקום שלי לא אצלכם. מה את חושבת על זה? יש בזה משהו, זה מחשבה די נכונה. הבעיה היא לפי דעתי, אני חושבת, שאנחנו פשוט מיעוט, שגם אם אנחנו לא נעשה את זה, אני לא חושבת שזה מספיק יועיל, כי אנחנו לא מספיק אנשים. אם אנשים שהם נגיד רגילים,
היו גם עושים את זה, כאילו גם היו מפסיקים לקנות מהמוצר הזה, או היו מתעמתים איתם, זה היה מתקבל הרבה יותר טוב. מדברים על זה שאנשים עם מוגבלות הם המיעוט הכי גדול בעולם. 18% מהאנשים בעולם הם אנשים עם מוגבלות באמת מאוד מאוד משתנה, לטווח מאוד מאוד גדול. אנשים עם קטיעות, אני באופן אישי לא יודעת כמה יש בעולם, גם יש המון סוגים והמון ניואנסים, וכל אחד הוא יחיד ומיוחד, אחת ומיוחדת מה שנקרא. ומה שאת אומרת הוא מאוד מעניין, ואני חושבת שהוא מאוד נכון. את אומרת בעצם, בואו כולם, למה אני צריכה רק להילחם בשבילי? אנשים עם מוגבלות זה לא אתם, אנחנו, זה כולנו. כולנו מכירים, אנחנו חווים על עצמנו, מכירים אנשים עם מוגבלות, יש לנו במשפחה אנשים עם מוגבלות. למה לא נשתמש בקול הצרכני של כולנו ונגיד, אם לא חושבים על כולם או על קבוצה יותר גדולה, אז לא נקנה אצלכם. זאת אומרת, בואו תצטרפו אליי בעצם, ותעזרו לי או תהיו חלק מהקול שלי. למה אתם משאירים אותי לבד שם להילחם את המלחמות האלה? בדיוק. בסופו של דבר, קבוצה גדולה הרבה יותר חזקה מבן אדם אחד. זה עצוב לומר את זה, אבל אין מה לעשות, זה האמת. אני מסכימה. מעיין, איך נראה בגד הספורט האולטימטיבי בשבילך, אם היית יכולה שמישהו יתפור לך כזה? איך הוא יראה גם שישרת אותך תפקודית, משחקית וגם אופנתית כמובן? אז אני משחקת, כמו שאמרתי, על כיסא. אז אני משחקת רק עם מכנס ארוך, אבל כמובן שמבחינת אורך יש לי שני צדדים, אחד שהוא יותר ארוך מהשני. אם היה משהו שהוא תפור אליי, הייתי עושה טייץ אחד שהוא ארוך עד הסוף, וטייץ שני שהוא 7/8. אולי עם איזה רוחסן, עם איזה קשירה כזאת יפה שתפתח לי את כל המכנס לא יודעת איכשהו, ותיתן לי אפשרות לשים את הפרוטזה שלי ולהוריד אותה. חשוב בשבילי, חשוב שזה יהיה בד שהוא לא חלק, טייץ שהוא נושם, אבל שהבד לא יהיה חלק, בגלל שאני קושרת עצמי לכיסא עם חגורות, ואם הטייץ הוא חלק, החגורות פשוט זזות, וזה מוציא אותי מאיזון במשחק. חולצה די רגילה, או גופייה, תלוי בחום, תלוי כמה חם, תלוי כמה שמש, לפעמים חולצה ארוכה אני משחקת גם. את הכדורים. לא, אז את הכדורים אצלנו אנחנו שמים בגלגל, אז לא צריך לנו מקום במכנסיים או משהו, אבל זה גם נורא תלוי בשחקן, יש שחקנים ששמים את זה, שכן שמים את זה במכנסיים. מעיין, לקראת השנה החדשה, מה את מאחלת לעצמך לשנה הבאה? זה מצחיק, אבל אני מאחלת לעצמי שהטרנד של המכנסיים הרחבים ימשיך ויחזור, כי הוא טרנד מצוין שלא צריך להיעלם אף פעם. ושתהיה שנה מלאה בצבעים וקשקושים ודברים טובים. ובתחרויות מוצלחות. כן, גם. יופי, שיהיה הרבה בהצלחה. וככה לסיום, תני לנו איזה טיפ קטן ככה מהחיי היום שלך, למי שמתמודד עם קטיעה או עם מגבלה אחרת, ככה לחיי היום יום. מהחיים שלי אני הייתי אומרת לאנשים עם מוגבלויות במיוחד, תעזו, תעשו, והכל, גם מבחינת דברים, גם מבחינת לבוש אם זה נוח לכם. חיים רק פעם אחת. תודה, איזה כיף. מעיין זיקרי, תודה רבה שהיית איתי פה, היה לי לעונג. החיוך לא ירד לי מהפרצוף נראה לי, כי את מחייכת כל הזמן ואופטימית ומלאת שמחת חיים. אמנם לא באת היום עם חולצה כתומה, אבל כתום ואדום נראה לי זה בדיוק את. שתמשיכי להצליח, שתמשיכי ככה לטרוף את החיים ואת העולם, להמשיך לטייל, ליהנות, להפיץ טוב, ולהיות שגרירה גם של שינוי. אז תודה רבה. תודה רבה.
תודה לך.